אוקיי, הגענו לשעת צהריים, 11, זה המחנה שלנו. עליתי פה לאיזה גבעה נישאה כדי לתפוס איזה פרספקטיבה. נור, אסי, כנראה סוף, סבא רמי וילל פה איפשהו בצל, פה עם הגזינים. הופה, זה אבא של אסי, יוסי, גם הכרנו אותו פה עם הכלב, גם חסן פה. חוף מדהים, באמת מאוד מרשים פה, שזה אנדרטה שלא הספקתי לגשת לראות. משהו מיוחד. וזהו, זה כנראה קיבוץ החותרים, קרוב ממש, זה כביש החוף פה. זה המחנה שלנו. עוד מעט נשים את הרשת הגדולה. זה חסן. זה יוסי. זה הכלב הקטן ההוא של יוסי. צד שני ריק לגמרי, יש שם איזה מישהו. חוף פשוט פנטסטי.